אנשים משהו יפני. מה זה משפחתי? רגיל, כאילו... אוקיי, לא, אבל יד שנייה משהו, לא... תשמע, זה... למה? לא צורך בשבעה מקומות. מעיטים לדירות משתמשים, זה לא שווה, לא מצדיק את ההחזקה של ה... של הרכב. מיקי בפעולה. תצלם אותי רוכב על אופניים, זה בפעולה. לא חשוב, אם היית רוכב כל כך הרבה, ואין לך כוח להרים את הכנפיים למנגל. אני עשיתי מנוי עכשיו לבריכה, התחלתי ללכת. טכניון? כן. מה מנוי? אתה אוטומטית מנוי, לא? לא, מה פתאום. כמה אתה עולה לך בטח איזה סכום מצחיק כזה של 400 שקל לשנה, לא? משפחתי עולה 1,060 או משהו כזה. לקחתי את הפסוק.